אוקיי, חזרנו, ונראה שאהבתם את זה. אז עכשיו אנחנו בגרסה 1.1. לא היה הרבה שינויים, כאילו היה הרבה שינויים, אבל זה לא שינויים כאלה משמעותיים. נגיד בגרסה הזאת עכשיו יש הזמן שלוקח לעשות ברווינג לכישוף, לשיקוי, זה 20 שניות במקום 30 שניות. ויש עכשיו בכפרים את הבית הזה עם הטבע. כל מיני כאלה, לא דברים כל כך משמעותיים, אבל בואו נמשיך. אוקיי, אז חזרנו. עוד פעם, הצלילים של השבירה, זה התחיל לשגע אותי, אני אומר לכם. עכשיו בוקר או לילה, מה קורה? לילה, אוקיי, אני צריך ללכת לישון. מה מתבשל פה? איירון, יופי. בוא נלך לישון. עכשיו. טוב, מה נעשה היום? שאלה טובה. אני מניח שנחכה שהאיירון יסיים ואנחנו נתחיל להכין כלים מהאיירון. עדיין אין לי סקין, אני לא יודע מה הקטע הזה, שאין לי סקין עדיין. אבל זה קצת מעצבן. כדאי שנכין לי פיק אקס בינתיים, כי אני רואה שהוא נשבר לי בפרק הקודם. אוקיי. פיק אקס חדש יש. אני רוצה להכין לעצמי קשת, כי זה תמיד נורא נוח שיש אחת. הבעיה זה שהרגע ישנתי ואין הכבישים יותר, אז אני לא יכול להכין קשת. אני רוצה להכין דלי. דלי זה חשוב לי מאוד. אז אני אתחיל בלהכין דלי. אני אכין דלי ופיקאקס. כי אני רוצה היום להשיג דיימונדס. פיקאקס. כן, זה טוב. דלי נמלא אותו במים. האמת שיפה פה, אתם יודעים? נחמד פה, איך קוראים לביום הזה? עדיין לא רואים את הביומס, שכחתי מזה. אוקיי. עוד עדכון שהיה פה זה שעכשיו חופים הם נחשבים לביום משלהם במקום להיות generated structure, שאני לא ממש מבין את ההבדל. כנראה שזה סתם הבדל טכני והוא לא באמת משנה. מה, לא הכנתי ארבעה מקלות קודם? איך? מה עשיתי איתם? הכנתי עם שניים עם פיקאקס, מה עשיתי עם השאר? טוב, אין לי מושג. בואו נכין עכשיו... זה ארבעה, נכון? כן. טוב, נכין חולצה. עכשיו אני קצת יותר מוגן. והתנור סיים. טוב, אני רק אקח כמה עצים. כדי שנוכל להכין לפידים כשאני שם למטה, אנחנו נרד לרבין שהיינו בו קודם. טוב. בואו נלך. אני מוכן? בואו נכין את הפידים כבר. בואו נתחיל. מפה נכנסתי לרבין? אני לא זוכר. כן, כנראה שכן. אוקיי. לא, לא, לא. אוקיי, לשחות כן אפשר בגרסה הזאת, שזה טוב. בואו ניקח את המים. אני לא צריך אותם יותר. טוב, יש שם גולד שעכשיו אני יכול לקחת אותו, אבל שוב, אין לי סיבה ממש לקחת גולד. אז אני מניח שאני פשוט אלך כאן ואני... נתחיל לעשות אקספלורינג עד שאני אמצא דיימונדס. אני צריך לזכור את הקורדינטות שלי. אני עשיתי את זה כבר בפרק הקודם, לא יודע. טוב, 220-37 מינוס 14. 230? לא, 220-37 מינוס 14. אוקיי, אני רואה שאני ממש לא הולך לזכור את זה, אז אני פשוט אסתכל בסרטון אחר כך, אם אני אשכח. טוב. הכנתי גם סטון פיקאקס וגם איירון פיקאקס בגלל זה... אוקיי, הכל חוזר אליי, זה חוזר אליי. אני מחפש איזשהו מקום שיש ממנו ירידה למערה יותר עמוקה, אבל אני לא רואה שיש מקום כזה כאן. טוב, מה נעשה? פשוט נמשיך. נמשיך לחפור בידיים. וואו, הביא אותי. הביא לי את הסורה. וואו, וואו.
ואיפה הם נפלו? סתם היה שם חושך? וואו. אוו, זה סקלטון. אולי אני קיבלתי קשת ממנו. רוב הסיכויים שלו. טוב, אני לא יודע מאיפה הם נופלים, אבל זה לא כזה כיף שהם נופלים. כי הם פשוט יכולים לתקוף אותי כשאני לא מוכן. כן, אין לי אופטיפיין, אני לא יכול לעשות זום. טוב. הופ, ומה נפל הרגע? שמעתי קריפר שנפל? לא, זה הכביש, זה היה הכביש, נכון? לא, יש פה קריפר. אולי נפל הכביש וגם קריפר, אני לא יודע. טוב, בואו נרוג את הקריפר הזה, נאכל קודם. ביי ביי. אה, הוא מת. אוקיי. אנחנו בגובה? לא, אנחנו חייבים לרדת נמוך יותר. חייבים לרדת נמוך יותר. טוב, בואו נרד. בואו נעשה לנו דבר כזה. נסגור לנו איזה ביטן קטן כזה. שאני אדע שמכאן והלאה לא יכולים להיות מפלצות שעולות ובואו תתקוף אותי. אוקיי. עכשיו אני יכול להתחיל לרדת. כי בבלוק אחד אף אחד, אף מפלצת לא תרד. אני צריך להחליף אותם כי אני רגיל ללחוץ 3 ואז להתחיל להשתמש בפיקקס ו... כן, זו הסיבה שאני אעשה את זה. טוב, את זה אני צריך. כאילו באמת ממה משתמשים בגולד? גולדן אפלס? מה אני צריך גולדן אפל? כאילו אני יכול להכין אנצ'נטד גולדן אפל, אבל זה ייקח ממני מלא. אני אפילו לא יודע אם יש אותם בגרסה הזאת. טוב, אני צריך להיפטר מכל הלאבה למקרה ש... יש מפלצות? איזה גובה אני? 24, עוד יותר נמוך. זה לא מספיק. טוב. מאיפה באתי? באתי מפה, אני צריך לסמן לי את זה. אוקיי. שים את הלפיד הזה פה. המוזיקה לא מתאימה לסיטואציה שאני נמצא בה. געגעתי לתחושה הזאת. גובה? 13. אוקיי. עוד קצת ואני מתחיל למצוא דיימונדס. מה, נראה ל-11? 12 או 11? בוא נעשה 11. אני לא יודע, אולי אפילו 10 עדיף? טוב, בוא נעשה 11. תגידו לי בתגובות, איך אתם רוצים שהבית שלי ייראה? הוא מעניין לדעת. כאילו איך אתם רוצים שאני אבנה אותו מתחת לאדמה, מעל האדמה? סתם מעץ כזה, היי, שלום לכם. אוקיי, יופי. זהו? איזה קמצנים. קיצור, אם אתם רוצים אותו מתחת לאדמה, מעל האדמה, כאילו סתם בנוי בקומות, בנוי לאורך, בנוי בתוך כפר, מה שאתם רוצים, באיזה סגנון אתם רוצים אותו? או שאתם לא רוצים שאני אהיה בבית בכלל, אולי אתם רוצים שאני אנדוד? אגב, אחת מהתגובות הסרטון הקודם הציעה שאני אקרא לסדרה שורדים את הגרסה, שזה נשמע רעיון נחמד, אז אני חושב שכן, אני אקרא לה ככה. טוב, אני חושב שאני אצא מפה כשיהיה לי משהו כמו 20 ו... כשיהיה לי 30, אני צריך לעשות החישוב. חכו, בואו נעשה לחישוב. אין צ'אט בסינגל פלייר. אני יכול לעשות אופן טולן? לא, אני לא יכול. אפשר פה לעשות אופן טולן? לא. אוף, אני צריך צ'אט. איפה אני אכתוב את זה? טוב, אני אכתוב את זה על דף פה, ואתם תראו את זה על המסך. אז אני צריך 8 בשביל חולצה, פלוס 4 בשביל מגפיים, פלוס 5 בשביל קסדה, פלוס 7 בשביל מכנסיים. פלוס 2 בשביל חרב, פלוס 3 בשביל פיקקס, פלוס 2 בשביל אנצ'נטמנט טייבל. אני לא חושב ששכחתי משהו.
אז אנחנו בינתיים מסתכמים ב-12, ועוד 5 שזה 17, ועוד 7 שזה 24, ועוד 2 שזה 26, עוד 3 שזה 29, ועוד 2 31. צריכים 31 דיימונדס. אז אני אצא מפה כשיהיה לי 31 דיימונדס, אני מקווה שיהיה לי מספיק מזל בפרק הזה בשביל זה. נשבר לי הפיק אקס, איזה כיף, מלאכים חדש. יופי, יופי שהם נזכרו לתת לי את הבנצ'מרקינג. טוב, לפחות קבלסטון לא חסר לי. אני שומע מים זורמים, אני חושב שיש פה מערה באזור. שצריך להבין מאיפה הם באים, מפה? כאילו אני מרגיש שאני שומע אותה מפה, מצד שני, השמיעה שלי, השמיעה המרחבית שלי לא כזאת טובה. אני אעשה משהו ממש טיפשי עכשיו שאני חופר פשוט למעלה ואם יש פה לבה אני מת. ייי, מצאנו. בוא נראה מה יש פה. קודם נעשה את זה ונשים את הלפיד הזה. אוקיי, בואו רק ניקח את המים האלה כי הם מעצבנים אותי. יופי, אנחנו צריכים לפידים. מה קורה כאן? שום דבר מעניין. לא. אוקיי, בואו נמשיך לכיוון הזה. או, אוקיי, לרגע חשבתי שזה הולך להיגמר. גדול פה. איירון, סבבה חביב. זה עולה למעלה, היי, שלום לך. נו, למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? למה אתה אוהב כל כך לטרר אותי? טוב. נעיר שם. עכשיו אני לא רוצה הפתעות, אני ממש נוהג פה בסיכון בסדרה הזאת, אני לא יודע אם שמתם לב, אני לא יודע למה, פעם הייתי הרבה יותר מסתכן במשחק הזה, אבל עכשיו אני ממש לא רוצה למות, זה... אני חוסם כל האזורים חוץ מהאזורים שאני מתקרב אליהם, כדי שלא יצא מצב שאני מת בגלל איזושהי הפתעה שבאה מולי, כאילו באה מאחוריי לא מולי, זה בדיוק ה... הקטע. טוב. אני עוד מעט אקח את האיירון הזה, אני יודע שזה ממש קשה לראות את זה, שאני פשוט מדלג עליו. נו, מה עשיתי עכשיו? טוב. איפה הדלימיים שלי? כן, הוא חשוב. אני אהיה בסלוט הזה. אוקיי. בואו נמשיך למעלה. אין לי כוח לקחת את הקול הזה, אז אני אבדר עליו עכשיו. נראה לי שהכיוון הזה קצת יותר מבטיח, אז אני קודם אלך לפה כדי לסגור את החלק הזה במסע. שאני לא אפספס אותו אחר כך. וואו, אני ממש טעיתי. אבל זה טוב לי, כי הוא יורד למטה, ואנחנו ממש צריכים דברים שיורדים למטה. טוב, תפכו את זה לאובסידיאן. יופי. את האיירון הזה אני גם אקח עוד רגע, לא לדאוג. זה נגמר פה, אוקיי. אני רק אקח את האיירון הזה ונראה מה יש בצד השני. שלום צד שני. בוא, שנייה הולך לי פה על הקריפר, ידעתי. פשוט ידעתי. אוקיי. אני רוצה להסתכל על הכל מלמעלה, זה הרבה יותר נוח. בוא נלך לפה. אני עדיין צריך לזכור שיש קריפר מאחורי שיכול להתגנב כל רגע. אוקיי, עוד איירונים, מלא איירונים שאני מפספס. אני מקווה שזה לא קרה לי עם דיימונדס עד עכשיו. לפיס, שלום.
זומבי. שלום. אני כאילו לא ראיתי כל כך הרבה זומבים, אתם יודעים? לא, לא הרגשתי שאני רואה יותר מדי. בהשוואה למובים אחרים. בדרך כלל יותר נפוצים, לא? עוד גולד, איזה גובה אני עכשיו? 31, ממש לא יעיל. שלום לך. ואחרון. נו, לא אחרון. וברור שתתפוצץ במכה האחרונה שאני רוצה לתת לך. אני שונא את המוב הזה. סקלטון. מזהים צלילים עם ניתאי. יש מים לידי. אוי לא, אני דפוק לגמרי, מזל שזה לא נפילה יותר ארוכה. שלום קריפר, שלום סקלטון, שלום לכל החברים שלי שרוצים להרוג אותי. זה כיף, זה כיף לי פה. בוא נעלה לכאן, למקום הגבוה, זה תמיד טוב פה במקום הגבוה. נראה מה קורה סביבי. אוקיי. וואו, כולם התרכזו כאילו במקום אחד. מה כל כך מיוחד כאן? אופ. כן, תלחמו, תלחמו, זה יעזור, זה יעזור לי. חבל שאין לי קשת עדיין. זה יכול להיות מאוד יעיל פה. טוב. תוכנית הפעולה שלנו היא כזו. ניתן להם לבוא אלינו. וואו, שלושה קריפרים. אולי אני צריך לפוצץ אחד והוא יהרוג את כל השאר? או שאני פשוט אהרוג את כל... אוי, שלום לך, עוד אחד. היה. בוא נעשה ככה, כן, סקלטונים זה לא כיף, נגיד אף פעם, בחיים. אני לא יכול להגיד שאי פעם נהניתי להילחם סקלטון. אוקיי. חבל שלא עשיתי איזה סדרת הארדקור, אני ממש מתנהג כאילו זה הארדקור. אני פשוט לא רוצה למות. כי אין לי כוח לבוא עד לפה כדי לאסוף את החפצים שלי שוב וזה. באמת מיותר. טוב, סיימנו. עכשיו בואו נחזור לאיפה שהייתי קודם. או שאולי לא, האיירון הזה כזה חשוב לי. יש לי פה איירון. אחד. היה לי פה קודם, עוד אחד. איפשהו. כאילו ראיתי עכשיו ממש איירון. טוב. אני מניח שנשאר למטה. למה לא? אין לי מה להפסיד פה. וואו, מערה מורכבת. זה עושה את הצליל המלחיץ שאני כל כך אוהב, כולנו כל כך אוהבים אותו. אה, יש משהו למטה. קול. אולי נרד לשם, זה טוב לי לגובה, אני צריך את הגובה של הדיימונדס. אבל אני לא יכול לרשות לעצמי לרדת לשם בלי לדעת שמשהו לא ייפול מעליי, מה אני אעשה? שלום. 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 ו... לא, אל תעשה את זה. שלום. טוב. או, עוד אחד. שלום לך גם. כולם רוצים לראות אותי היום. אם אני אעשה ככה וישר כשאני אפול אני אחסום את הבלוק הזה, אבל אני לא יודע מה יש למטה. אה, אני אעשה ככה? כן, זה רעיון חכם. אעשה ככה רק שיכול להיות שאני צולל עכשיו לתוך מקום נוראי ואני לא יודע את זה ופשוט סגרתי את עצמי פה. טוב, מקווה שלא. בוא נראה מה יש סביבי. כיף לכם שאתם לא בלחץ על הדברים שלי כמוני? כאילו רק אני אמור להיות בלחץ עכשיו. כי ממש לא בא לי למות. אני מה זה אבוד גם, אני לא יודע איך אני חוזר למקום שממנו באתי. יש לי חוש כיוון חר. היי דיימונדס. שלום. אה, כל כך הרבה אנשים לפוצץ לי אותם. עוד פעם סיטואציה מתאימה למוזיקה. לא. איזה בסה. לא פוצץ את הדיימונדס רחוק מדי. יופי. אה, פוצצת את הקריפר השני, נחמוד מצדך. אוקיי, אוקיי. עוד אחד, שלום!
לא! אה, זה עדיין שם. טוב, אני חוסם פה את האזור. גם את האזור הזה. מה? אוי, הייתי בטוח שראיתי סטון בריקס, ואז אמרתי כאילו, אולי מצאתי את הסטרונגולד, אבל לא. טוב, אין בו יותר מפלצות. אני יכול לקחת את הדיימות שלי בביטחה. שמעתי זומבי, אבל זה לא נורא, לא רק זומבי. שתיים. שלושה. זה שווה זה. זה אחד טוב הפעם. אוקיי. יש לי עוד אחד פה? שזה רק שלושה. אולי יש עוד אחד מחובר מהצד הזה? לא. ונשבר לי הפיקקס. טוב, אני אמשיך בינתיים עם הסטון, עם האיירון עד שאני אקבל את כולם. פה אין. זה חמוד, זה נחמד, שלושה. חבל שאין לי פורצ'ן. טוב, בוא נמשיך הלאה. לאן אתם רוצים שנמשיך? נראה לי שאנחנו במקום מבטיח, אז בואו נמשיך לכאן. היה פה משהו, נכון? כן, לא דמיינתי. אה, הייתי פה. פשוט לא חפרתי למטה. אוקיי, שלום. איך הם מתפוצצים כל כך רחוק ממני? אני לא מבין את זה. מה, זה גם היה אפדייט? או שאולי אני סתם לא זוכר את המשחק? אני מרגיש שאני זוכר אותו די טוב, אבל... לא, לא, תעשה לי את זה עכשיו, תעשה לי את זה עכשיו, זה מעצבן, זה מעצבן. אתה לא תלחם במישהו כשהוא נמצא במקום... נורמלי ואחרי חזרה. אנדרמן. וואי, יש פה כל כך הרבה מפלצות, אומייגד. זה מתחיל להיות מוגזם. הולי שיט, הולי שיט, הולי שיט, הוא הלחיץ לי את הצורה. בום. אוקיי, ביי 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 ביי. אני שומע את האנדרמן וזה כאילו מעצבן שאני לא יודע איפה הוא בכלל. אוקיי, בואו נכין לי עצמי פיקקס, כי זה מעצבן שאין לי אותו בנגישות. אוקיי. כאילו הוא ממש פה. אני אהיה מופתע אם הוא לא עומד ממש כאן. הנה הוא, שלום. שלום, שלום. או, בוא, תראה לי מה זה. אתה לא יכול לעמוד פה אפילו. אה, הוא יכול. שיט, עכשיו הוא לא יכול. בוא, תאתגר אותי. הוא לא יכול. נו, בוא כבר. אתה רוצה שאני אפנה לך מקום לעמוד? בוא, תעמוד. אוי, לבה, שלום. לא, מהר, תפסיקי, אוקיי. אוקיי. זה רק אני ואתה. איפה אתה? לאן הוא נעלם? עכשיו זה לא היה רעיון טוב, זה כמו ש... שבא אליכם ג'וק באמצע הלילה ואתם באים אליו ואז אתם פתאום מבריחים אותו ואין לכם מושג איפה הוא נמצא עכשיו, זה הרבה יותר גרוע. כן, שומע אותו. איפה אתה? אני לא מפחד, לא. זה יהיה שקר להגיד שאני מפחד. בוא. בוא, ביי ביי. עכשיו בוא נטפל בקריפר הזה שלא הופץ אצלי את האנדרפר. הוא עדיין פה, הוא חייב להיות פה.
אני ממש לא רוצה שהוא יפוצץ לי את האנדרפרל, ואני יודע שכשאני אצא משם הוא ייפול עליי פשוט ויפוצץ אותי ואת האנדרפרל. אני אשים פה מים. לא פה. פה. הנה. אוקיי. שלום. אל תתפוצץ, אל תתפוצץ, תהיה נחמד, תהיה נחמד, תהיה נחמד, תהיה נחמד. תהיה נחמד עליי. תהיה נחמד עליי, בבקשה, בבקשה. יש. הוא זה היה מסובך עכשיו. יצאנו מזה בשלום. פעם הייתי נוראי בארדקור. אני צריך להפסיק לדבר, אני ממש פותח פה כשאני אומר את הדברים האלה. אוקיי. הסקלטון הזה ממש יכל להרוג את הקריפר, והייתי מקבל דיסק. אני חושב שזה מה שגורם לך לקבל דיסק, לא? מעניין מה הדיסקים בגרסה הזאת. אוי, קודם הייתי פה ביתרון, כשהייתי בתוך המקום הזה, עכשיו אני בחיסרון, כי יכול לראות עליי מרחוק ואני בכלל לא אוכל לגעת בו. איפה אתה נמצא? איפה? שלום. זה הבית שלנו, עד הפרק הבא. אני הולך להיות כאן, עם החמש דיימונדס שלי, חמישה דיימונדס שלי, עם הקרפטינג טייבל שלי. אולי אני אפילו אכין לי תנור ואתיך את ה... איירון שהשגתי כדי שאני אוכל להכין לי ארמור. כן, בוא נעשה את זה, אתם יודעים מה? בוא נעשה את זה. בוא קצת נתחזק לפני שאני נכנס נכנס שוב למערה, או יוצא שוב למערה, ומתחיל להילחם בכל האנשים האלה. השארתי את כל הקול שלי למעלה, או שהשתמשתי בכולו לפידים. אני רציני איתי, אני רציני איתי. כן, אני בדרך כלל בחור שרציני עם עצמו. חכם. טוב, אז כן, נסיים את זה ככה. כשהאיירון שלי לא מותח, אבל זה יהיה האובג'קטיב הבא של הפרק. מקווה שנהנתם. נתראה בפרק הבא של שורדים את הגרסה בגרסה 1.2. יאללה ביי.